ארכיון צהל. שלום, אני מחפשת תצלומים מהטבח בדיר יסין באפריל 48. לא, את לא תגיעי ל... לא נראה לי שאם תמונות של טבח גם ככה את לא תראי. למה? ככה? כי זה סגור לציבור. מי את? אני עובדת על סרט בנושא ואמרו לי שיש תמונות. יכול להיות, אבל אני כבר אומרת לך שתצלומים של טבח ודברים כאלה אנחנו לא מפרסמים. אבל יש חוק שאומר שאחרי 60 שנה ארכיונים נפתחים לציבור, לא? נכון, אבל זה חומר צבאי ולא הכל פתוח, לא הכל פתוח לציבור. אבל למה? מאיזה סיבות? מה יש שם? מבחינה ביטחונית. אבל אני לא צריך את התמונות, אני ראיתי את הטבח. וזה אני, האיש על ידי צילם. את התמונות ראו אחרים. והטבח היה הרבה יותר גרוע מאשר התמונות. כי התמונות היו שחור לבן, וראו את צבע הדם. הם לקחו והעמידו את זה 10-15 ערבים בשורה על יד קיר. גברים, נשים וטף ירו בהם ככה. בתוך בית? בחוץ, שהן נשים שירויות, כן. יש נשים לא ירויות, יושבות בפינה ובוכות, עם ילדים אצלם שאחד או שניים כבר ירו בו. ומה קרה עם התמונות האלה? אני לא יודע. שמעת על... אני לא... אני חייל ממושמע. לא שאלתי, ואני הנחתי שהאינטרס הציוני הוא להחביא את זה כמה שניתן. למה? מפני שזה טבח, ויהודים עושים טבח. זה מעשה זוועה. אז לשם מה צילמת את זה? בשביל שאנחנו נדע מה קרה שם. מאיר, אתה מתרגש לחזור לכפר? אנחנו נראה מה קרה שם, אני כבר לא הייתי שם הרבה זמן. שירות הידיעות של ארגון ההגנה ייתר את זה שהעצב והלחי רוצים לכבוש את דיר יסין. אז אני אמרתי להם, אני אכנס איתם. ומה ראית כשנכנסת? כשהם שלטו כבר בכל הכפר, שהאצל עברו מבית לבית. ואיפה שהערבים לא ברחו, הם דאגו לזה שהם יעברו לעולם הבא. חרות. אז הם עשו שם טבח.